תודה רבה, איציק. שמח מחזור להרצות. כבר הרבה זמן לא הייתי פה, וכבר ככה לא כל כך הסתדרתי עם המקומות, אני מקווה ש... אם זה אפשרי? מה? להגיד באנגלית? אם לא, זה... אני רוצה אנגלית. לא התכוונתי להעביר את זה באנגלית, אבל זה יהיה מעורב. רגע, אחד, איך אני... יופי. יש גם את הפוינטר. זה הפוינטר? כן. רגע אחד, אבל למה הוא לא עובד? מה? מסתדר עם האחמר. ב-1988 אני נמצא בטיסה בדרך למאנה לואה, אני עובר דרך סנט לואיס, והטייס אומר, תסתכלו מהחלון הימני, תראו כמה שהארקנסון נמוך. אני אף פעם לא ראיתי אותו כל כך נמוך. ואחרי כמה דקות הוא אומר, סליחה, זה לא הארקנסו ריבר, זה המיסיסיפי ריבר, זה הנהר הכי גדול בכל צפון אמריקה, וכמה הוא היה נמוך. ב-1988 הייתה בצורת, ובעצם אז התחילה באופן משמעותי המודעות לגבי הנושא הזה של הנושא של שינוי אקלים, של climate change. וזה תהיה נקודת הרפרנס שלנו בהרצאה הזאת. אנחנו נסתכל מה למדנו מ-1988 עד היום, שזה 34 שנים, ומה אנחנו יכולים להגיד מעכשיו עד שנת 2050, מה עשינו ומה אנחנו מצפים שיתרחש בעתיד הקרוב. אז תזכרו, זה הסימן, בשנת 88 באטמוספירה היו 350 חלקים למיליון, 350 PPM של CO2, היום אנחנו מדברים נכון לעכשיו על למעלה מ-420, ולשנת 2050 אנחנו מצפים עם קצב העלייה שהוא עלה מ0.5% לשנה, הוא עלה ל-0.7% לשנה, אנחנו מצפים שב-2050 הוא יעבור את ה-500 PPM. יש כאלה שאומרים אפילו 550 PPM. ירדתי מהמטוס ואז אני ראיתי את ה-Newsweek, אתם מוכרח לקנות אותו, השאר של הניוזוויק מיולי 88, שכבר כאן אנחנו מתחילים לדבר על זה שיש לנו את התופעה של החממה, ואתם רואים שבשנת 88 התחילה המודעות. יחד עם זה, עם המודעות הזאת, מוסר באותה שנה, ה-Intergovernmental Panel on Climate Change, ה-IPCC. ה-IPCC זה ארגון שקם, ארגון של מדענים, חוקרי אטמוספירה ואקלים, שהם התחיל, המוטיבציה שהביאה את זה, זה שאנחנו חייבים לעורר את המודעות ולהתחיל להפעיל את כל המדינות ולהכין אותם לקראת זה ששינויי האקלים יהיו רציניים. ה-IPCC זה האנשים הטובים. ובאמת, ה-IPCC הוא מוכר על ידי ארגון הבריאות העולמי, על ידי ארגון המטאורולוגיה העולמי, הוא קיבל פרס נובל, יש לו את כל היתרונות הגדולים, אבל בסך הכל זה גוף יועץ. ואם אנחנו מסתכלים על שלושת הפרמטרים היום, זה פופולרי, כסף, כבוד וכוח, אז ל-IPCC רק היה כבוד, ובאמת, מתי שנוח, שמעו מה ה-IPCC מציע, מתי שלא נוח, התעלמו מזה. אפשר לתאר אותו כאילו זה הילד ההולנדי שעומד בסכר ומנסה לעצור את השיטפון. ומה שאנחנו צריכים לזכור, שבעצם הכוח נמצא בכלכלה. וזה הביטוי שהביא את הבחירה של ביל קלינטון להיבחר ב-1992, שזה הכלכלה. אם מה שיהיה כלכלי, אנחנו נרוץ איתו, ואם זה לא כלכלי, זה יהיה הרבה מאוד קשה להתקדם איתו. 1988, אנחנו יכולים לראות שהפליטה של שימוש בחומרי דלק פסיליים, זה רק חומרי דלק פסיליים, הייתה 22 ג'יגטון לשנה,
אנחנו מדברים על 2021, אנחנו עלינו ל-35 ג'יגטון, ואני מדבר פה רק על חומרי דלק פוסיליים. אתם רואים שם את החריץ הזה, זה הקורונה, אנחנו נראה אותה עוד פעם בדברים אחרים, אבל סך הכל, כמו שאתם רואים, עם כל הדיבורים וכל המעשים, אנחנו עלינו בצורה מאוד משמעותית בכמות ה-CO2 באטמוספירה, אבל זה לא הכל, כי אנחנו צריכים לדעת שיש לנו עוד גזי חממה, ובמיוחד אנחנו נזכיר את המתאן, שהוא מאוד פרובלמטי, במיוחד עכשיו, ותת תחמוצת החנקן, או מה שקוראים לזה גז צחוק, האפקטיביות של המתאן היא נקבעה, בעצם יש הרבה מספרים, ומדובר על זה שהאפקטיביות של המתאן יחסית ל-CO2 היא בערך פי 100. השאלה היא קשורה בזמן החיים, כי את האפקטיביות אנחנו יכולים לקבוע במעבדה, אנחנו יכולים לראות את הבליעה הספקטרוסקופית, ואנחנו יכולים לדעת בדיוק כמה אנרגיה אלקטרומגנטית נספגת על ידי כל אחד מהגזים האלה. אבל מאחר שלמתאן יש זמן חיים יותר קצר, אז ההנחה של ה-IPCC היא שהפקטור של המתאן הוא משהו כמו 25, ושל ה-H2O הוא כמעט 300. אז אם אנחנו מסתכלים, גם כאן אנחנו רואים עלייה מאוד קבועה בנושא הזה של המתאן. אם באמצע יש לנו איזשהו פרדוקס, איזשהו פאזל, שבשנת, בתקופה בראשית המאה ה-21, הייתה תקופה שלא הייתה עלייה בעלייה של המתאן באטמוספירה, עד היום זה נשאר פאזל, אבל אתם רואים שבהמשך המאה ה-21 אנחנו חזרנו לעלייה די קבועה, ובשנת 2050 אנחנו מצפים שתהיה עלייה של עוד 12%. CO2, אם אתם זוכרים, זה עלייה של עוד 20%. אם אנחנו מסתכלים על N2O, למזלנו הריכוזים של N2O יותר נמוכים, וגם קצב העלייה יותר נמוך, למרות שה-N2O יותר אפקטיבי גם ממתאן וגם מ-CO2 בנושא הזה של גזי חממה. אני ציינתי את שלושת אלה, ישנם עוד פרמטרים שמשפיעים, אבל למעשה אלה הפרמטרים העיקריים, וחלק אחר מהפרמטרים כמו האוזון, כמו חלקיקים, כמו האלבידו, כל הדברים האלה הם נתונים בהרבה מאוד במחלוקת. אם אנחנו מחברים ואנחנו מסתכלים לא על CO2 אלא על CO2 אקוויוולנט, זאת אומרת אנחנו מנרמלים גם את הכמויות של גזי החממה האחרים, אנחנו רואים שאנחנו ב-2022 עמדנו על 52 ג'יגטון, ואנחנו רואים שלקראת 2050 אנחנו אמורים להגיע לכמות שתהיה כמעט 50% יותר גבוהה של גזי חממה. עכשיו אנחנו ניגשים הטופ 10, שזה היה הנושא של ההרצאה, והדבר הראשון זה ארצות הברית. בארצות הברית, מדינה מסודרת, יש לנו 3 רשויות, ויש הפרדה מאוד טובה בין הרשויות. יש חקיקה, ויש יש קודם כל הנשיא, שהוא יוזם חקיקה, יש הקונגרס, שהוא צריך לאשר את החקיקה, ויש בית המשפט העליון, שהוא בודק אם החקיקה מתאימה לחוקה האמריקאית. אז מה שקרה, ופה אני לוקח את השנים האחרונות, קודם כל, אובמה נכנס לנשיאות בשנת 2008, והמטרה הראשונה שלו הייתה להעביר את חוק הבריאות, אובמה קר. אובמה היה באמת נשיא שהסביבה הייתה חשובה לו, אבל אובמה קר היה יותר חשוב, כי אובמה קר זה דיווידנד מיידי, הסביבה זה משהו שיקרה בעוד 20, 30, 50 שנה. הייתה לו הצלחה בשנתיים הראשונות, היה לו קונגרס שהלך איתו, והוא הצליח להעביר את החקיקה, והצליח לעשות את התוכנית של אובמה קר. בשש השנים הבאות היה לו קונגרס לעומתי, ולכן כמעט שלא הייתה חקיקה בנושא הסביבתי, לא ברמה הפדרלית. אחרי אובמה בא לנו דונלד טראמפ, דונלד טראמפ אמר, עזבו אותי מהתרממות כדור הארץ, זה קונספירציה, זה לא רציני, אין בכלל מה לדבר על זה. ולא הייתה שום חקיקה שהייתה קשורה לנושא. כשג'ו ביידן נכנס לנשיאות, היה לו קונגרס מפוצל. בית הנבחרים, קונגרס מפוצל בין המפלגה הדמוקרטית והמפלגה הרפובליקאית. בית הנבחרים היה, הקונגרס האמריקאי מחולק לבית נבחרים והסנאט, וכל חקיקה צריכה לעבור דרך שני בתי המחוקקים. בבית הנבחרים היה לו רוב, בינתיים עד השבוע הבא היה לו רוב, והוא הצליח להעביר תוכנית די מקיפה בנושא הזה של מניעת התחממות. הסנאט
הוא מחולק חצי חצי, ו אמנם הייתה לו שליטה בסנאט, אבל לא שליטה מלאה, והחקיקה הזאת נעצרה תקופה ארוכה מאוד בגלל סנאטור אחד שקראו לו ג'ו מנצ'ין מווסט וירג'יניה. ווסט וירג'יניה, מכולם יודעים, היא מדינה שבעצם הכלכלה שלה מבוססת על פחם, ולכן החקיקה הזאת בסופו של דבר עברה אחרי שמרתו ממנה את כל הנוצות, ונשאר משהו הרבה יותר, הייתי אומר, הרבה יותר קטן. וגם התוכנית הזאת, במידה והיא תמשיך לעבור, אף אחד לא יודע אם באמת יממשו את כל החלקים שלה. זאת אומרת, עכשיו אנחנו נכנסים לגורם השלישי בארצות הברית, שזה בית המשפט העליון, ובית המשפט העליון בשנים האחרונות הצליחו להפיך אותו לבית משפט עליון שמרני. זאת אומרת, שלושה מתוך השופטים האלה הם שופטים ליברליים, שישה הם שופטים קונסרבטיביים, והגיע לבית המשפט העליון תביעה שנמשכה הרבה שנים, שהובלה על ידי צפון דקוטה, שביקשה שה-EPA לא יציק להם יותר מדי עם רגולציות לתחנות כוח שמופעלות בפחם. בית המשפט העליון יצא בחקיקה שה-EPA צריך להרפות ולא לכפות את כל ה... לא לכפות את, את המגבלות הרגולטוריות על השימוש בפחם בתחנות כוח. הדבר הזה לא זכה לעיסוק כל כך גדול, מאחר שהתביעה הזאת, עד שהגיעה לבית המשפט העליון, זה לקח 6 שנים. ומה שקרה בתקופה הזאת, מחיר הפחם עלה בצורה אקספוננציאלית. מה שאתם רואים, שבשנת 2000 היה פחם במחירים של בין 100 ל-200 דולר לטון, ובבת אחת בשנה האחרונה, יותר נכון, החל משנה שעברה, מחיר הפחם עלה וזינק, והיום הוא בסביבות 400 דולר לטון. הסיבה הזאת הביאה לכך שהרבה מאוד חברות חשמל עברו בגלל סיבות כלכליות, עברו לייצר חשמל יותר ויותר בגז ופחות בפחם. ומה שאתם רואים זה גם משפיע בארץ, אם אתם זוכרים את העלאת המחיר האחרונה שהייתה במחיר החשמל בארץ, הייתה בגלל שחברת החשמל מאוד נהנתה שהיה פחם זול, ולכן היה פחם זול וגז יותר יקר לפי מתווה הגז. מה שקרה זה שחברת החשמל העבירה ייצור לפחם, ואז בבת אחת כשמחיר הפחם עלה לא הייתה ברירה והעלו לנו את מחיר החשמל. עכשיו, אם ארצות הברית לא מצליחה, ארצות הברית מגמגמת בנושא הזה של הסביבה, אז אמנם ישנם כל מיני יוזמות שנעשות במדינות, למשל קליפורניה מובילה ביוזמות סביבתיות, אבל ארצות הברית כמדינה מגמגמת בכל הנושא הזה של שינוי האקלים, ואם ארצות הברית מגמגמת, מה עם שאר העולם? שאר העולם, עוד רוסים, תכף אנחנו נראה שאנחנו מדברים בשפה אחרת לגמרי. הסיבה השנייה שאנחנו מדברים מתוך 10 הסיבות זה העלייה באוכלוסייה. אז כמו שאתם רואים, הילודה הגיעה לשיא בשנת 1968, הילודה שיא, קצב הגידול של האוכלוסייה של כדור הארץ היה בקצב של יותר מ-2% לשנה. האוכלוסייה המשיכה לגדול, עכשיו יש התמתנות, וההערכה היא שבסוף המאה ה-21 קצב הגידול יהיה פחות מ-1%. אבל אנחנו עומדים היום על סדר גודל של 8 מיליארד. 8 מיליארד אזרחים, 8 מיליארד אזרחים של כדור הארץ. ב-2050 אנחנו מתקרבים ל-10 מיליארד. זאת אומרת, אנחנו עד 2050 מצפים לתוספת של 25%. אנחנו צריכים לספק להם משאבים. ופה, לפי 5 המ"מים המפורסמים, אני קצת שיניתי אותם. אנחנו צריכים לספק מזון, מעון, מלבוש, בית ומוביליות, אנחנו צריכים לספק את זה, וכל הדברים האלה שאנחנו צריכים לספק, לא רק לתושבי כדור הארץ, אלא גם אלה שיבואו עד שנת 2050, כל הדברים האלה יש להם carbon footprint, ואנחנו תכף נראה שהביקושים עולים בצורה ממש משמעותית בכל השנים הקרובות. זאת אומרת, כל הדברים האלה אנחנו צריכים לצפות שהם יכבידו מאוד על הנושא הזה של האקלים. הדבר השלישי שאנחנו מדברים זה העלייה המהירה ב, ב,
ב-Gross Domestic Product per capita. זאת אומרת, אם היום אנחנו עומדים בשנת 2018, הממוצע העולמי זה $14,500 לבן אדם. הציפייה היא שהדבר הזה יעלה ל-26,000 ב-2050, ושזה יעלה עד 50,000 בשנת 2100. זאת הציפייה, וזה ממוצע עולמי, אבל אתם יודעים, ממוצע זה ממוצע, ולמעשה העלייה בגרוס דומסטיק פרודקט במדינות מתפתחות, אם אנחנו מסתכלים, אז הממוצע הוא 3.3% לשנה, אם אנחנו עושים חשבון שזה אפילו 2% לשנה, ואנחנו עושים חישוב של עלייה בריבית דריבית, אנחנו רואים שתהיה עלייה עד 2050 של 74% בכסף הזמין או בגרוס דומסטיק פרודקט, ביכולת של אנשים להשתמש במשאבים הכספיים שלהם. אבל זה רק הממוצע. אם אנחנו מסתכלים על שלושת המדינות הכי גדולות בעולם, אז בסין העלייה מצטברת, זו עלייה אקספוננציאלית של 12.5% לשנה בין שנת 2000 לשנת 2020. היה פחות מ-$1,000 לבן אדם בשנת 2000, אנחנו מדברים על $10,000 בשנת 2020. הודו קצת מאחור, אינדונזיה גם כן קצת מאחור, אבל בסך הכל, כמו שאתם רואים, אלה מספרים הרבה יותר גדולים מהממוצע. הממוצע מושפע מאוד ממדינות נחשלות, כמו למשל באפריקה. הדבר הרביעי שאנחנו צריכים לדבר עליו זה העלייה בביקוש לחשמל. אז מה שאנחנו רואים זה שאנחנו בשנת 2020 מדברים על קצת פחות מ-30,000 טראוואט שעה לשנה. זה כמות החשמל שמיוצרת בשנת 2020, או שיוצרה בשנת 2020, קצת פחות מ-30,000 טראוואט אור לשנה. אנחנו רואים שהתחזית לשנת 2050 היא בערך 55,000 טראוואט, 1,000 טראוואט אור לשנה, כן? אנחנו מכירים את החשמל קילוואט אור, ומגוואט אור זה בייצור חשמל, וטראוואט אור זה כשאנחנו מדברים על כל העולם. זאת אומרת, אתם רואים שאנחנו כמעט מ-2020 עד 2050 מדברים על זה שאנחנו נצטרך להכפיל את כושר ייצור החשמל העולמי. מה שאתם רואים, סימנתי בירוק, זה קצת wishful thinking, מפני שהגרף הזה לקוח מאיזשהו מסמך של ה-IPCC, שחלק גדול מאוד מהגידול, זה הבר הירוק, חלק גדול מהגידול אמור להיות במקורות מתחדשים, ואנחנו תכף נראה שזה לא, אנחנו ממש לא זורמים בכיוון הזה. עכשיו, הביקוש לחשמל, בואו נסתכל על מדינות מתפתחות, למשל בהודו. הודו, ואנחנו מסתכלים על חשמל שמשמש למיזוג אוויר. אז אם בארצות הברית אנחנו משתמשים כמעט ב-2,000 קילוואט שעה לבן אדם למיזוג אוויר, בהודו רק פחות מ-70 קילוואט שעה למיזוג אוויר לשנה. הציפייה היא שבממוצע עולמי הודו כל כך אפילו נמוכה מהממוצע העולמי, ואף אחד לא יכול להגיד שהמזג אוויר בארצות הברית הוא יותר נוח מאשר בהודו. הקיץ בהודו לפחות חם כמו בארצות הברית, אם לא יותר. אם אנחנו מסתכלים על הודו, אנחנו רואים פה בניין של מעמד בינוני נמוך בהודו, ואנחנו מחפשים פה, אנחנו רואים פה, אני הצלחתי לזהות, בצילום הזה הצלחתי לזהות שני מזגני חלון. המעמד הבינוני הנמוך בהודו סובל מאוד מהנושא הזה של התחממות, מה גם שאנחנו מצפים שההתחממות תעלה ותגבר והביקוש למזגני אוויר ילך ויגדל. ובאמת, כמו שאתם רואים שיש לנו תחזית של הכסף הפנוי של ההכנסה של ההודים, אז אנחנו יכולים לראות שאנחנו מצפים שמשנת, מעכשיו שאנחנו מדברים על זה, שבהודו, בכל הודו יש לנו משהו כמו 26 מיליון מזגני חלון, אנחנו מצפים שבשנת 2050 אנחנו נגיע למיליארד מזגני חלון. וכל זה כמובן דורש יותר ויותר חשמל. אנחנו צריכים גם חשמל, היום אנחנו עוברים, הכל נהיה חשמלי. המכוניות החשמליות, המטוסים החשמליים, הרכבות החשמליות, אפילו המשאיות החשמליות. זה העתיד שלנו וזה מה שאנחנו רואים שהתרחש ב-30 שנים הקרובות.
ויגביר מאוד את הביקוש לחשמל. עכשיו כדאי לזכור שהייצור של החשמל, גורם לפליטה של CO2. אז אם אנחנו נייצר את החשמל לכל ההתפתחות התחבורתית, אם אנחנו נייצר אותו בחשמל ירוק, זה נהדר. אם אנחנו נייצר אותו מפחם, החישוב שלי הוא שאנחנו מדברים בין 70-80%. זאת אומרת, אם אנחנו מייצרים חשמל מגז טבעי, ואנחנו מעבירים את החשמל הזה לתחבורה, החיסכון לעומת הפליטות שהיו בשימוש בדלקים רגילים, זה בערך בין 70-80%, וגם זה לא כל כך בטוח, כי אני לא לוקח בחשבון הפסדים שנגרמים בזה שאתה משווק את החשמל, ואתה טוען את החשמל, אתה מעביר אותו מזרם ישר, מזרם חילופי לזרם ישר, וכל זה גורם להפסדים. אבל באופן כללי, כנראה שזה קצת יותר טוב. אם החשמל מיוצר מפחם, אז כמובן שהרכב החשמלי גורם לכך שהפליטות הן כפולות מאשר הן היו כאשר השתמשו בדלקים רגילים. עכשיו נדבר קצת על תעשיית הדלקים, הפוסיל פיול, ופה אתם רואים שבניגוד להערכה הקודמת שדיברנו עליה, התחזית ל-2040 מראה ש... עדיין מרכיב הדלקים הפוסיליים יהיה גדול מאוד. הערכה הקודמת הייתה על ידי, נגיד, מעריכים יותר ירוקים, וזאת הערכה יותר של חברות האנרגיה, שאנחנו מדברים על זה שבשנת 2040, לעומת 1988, שהייתה נקודת הרפרנס שלנו, היה פחות, פחות מ-8 מיליארד טון אקוויוולנט של דלקים פוסיליים, פחות מ-8, אנחנו מדברים שב-2040 אנחנו מגיעים למשהו כמו 18. אתם רואים שלוקחים פה בחשבון כמה מקורות אחרים של אנרגיה, מקורות ירוקים, אבל עדיין ב-2040 התחזית של תעשיית האנרגיה, לא של התעשייה הסביבתית, התחזית היא שאנחנו יותר מאשר נכפיל את הביקושים לדלקים פוסיליים. אם אנחנו מסתכלים עכשיו מרכיב, אז קודם כל הפחם, וזאת נקודה שחשוב לציין אותה. ב-1980 ארצות הברית הייתה יצרן הפחם הגדול ביותר. בשנת, כמובן שייצור הפחם, מי שמייצר יותר פחם גורם יותר ל-CO2. עד 2005 ארצות הברית הייתה מובילה בנושא הזה של פליטה של CO2. ב-2005 סין עברה את ארצות הברית. אתם רואים גם שהסיבה לכך היא שבסין יש עלייה מאוד מאוד גדולה, ואנחנו תכף נראה אותה ביתר פרטים, עלייה מאוד מאוד גדולה בשימוש בפחם. היום התרומה של ארצות הברית, שאתם רואים שהיא פחות או יותר, כמות הפחם היא פחות או יותר קבועה, היום התרומה של ארצות הברית ל-CO2 זה בערך 15%, וסין מתקרבת ל-30%. זאת אומרת, הבעיה העיקרית, ותכף נראה את זה בעוד דוגמאות, סין מאוד משמעותית בנושא הזה, ואני לא בטוח שכאשר ארצות הברית היא לא תקיפה והיא מאססת בכל הנושאים האלה, מישהו יכול להשפיע על הסינים. כמו שאתם רואים, 60% מתפוקת הפחם בסין, כל שאר המדינות פחות מ-40%, 60% מהפחם בסין, ולמרות הקורונה, בשנת 2001, סין הגיעה לסי all time high של 4 מיליארד טון של תפוקת הפחם של סין. ואין שום סיבה להאמין שהתפוקת הפחם בסין תלך ותרד. כל טון של פחם שמייצרים זה טון של פחם שנשרף. אז אם אנחנו מסתכלים, הדלק העיקרי שמניע את הכלכלה הסינית, אז אמנם הסינים הם מספר אחד בייצור של סולר, של פאנלים סולריים, והם הרבה מאוד מדברים על אנרגיה סביבתית, אבל אתם רואים שהיום מרבית האנרגיה של סין היא בעצם מסופקת בפחם. עד לאחרונה, אני לא יודע מה היה בשנים האחרונות, אבל עד לאחרונה היה מדובר על זה שבסין בונים תחנת כוח גדולה כמו התחנת כוח באשקלון, אחת לשבוע. כל שבוע נכנסת עוד תחנת כוח שמופעלת בפחם. אתם גם רואים שבשנת, פה בתחילת הגרף,
הפנימיים בתחילת בשנות בסוף המאה ה-20, סין וארצות הברית היו ביחד, מאז כמויות הפליטה של סין התחילו לברוח. הבא אחריו זה גז טבעי. הגז הוא פתרון יותר טוב מאשר פחם, אבל יש לו יתרונות, וזה בערך 50% הפליטה של CO2 בשימוש בגז טבעי, בערך 50% מפחם. הבעיה היא שיש לנו גם פליטות של מתאן, שאנחנו לא בדיוק יכולים להעריך כמה הן. אבל הגז הטבעי, לפני שאנחנו שורפים אותו, ישנם תהליכים של העברה, של שינוע וכל זה שהם פולטים לאטמוספירה מתאן. ואם אנחנו עושים חשבון לפי התעשייה, התרומה של הגז הטבעי זה בערך 0.2 ג'יגטון של CO2 לשנה. אבל כמו שאתם רואים, יש לנו עלייה קבועה בהפקה של גז טבעי, והפתרונות הסביבתיים שאנחנו עושים עדיין לא נותנים תשובה מספקת לנושא הזה של הקטנת הפליטות. יש לנו את הצינור הגז המפורסם, שמעביר כמויות גדולות של גז מרוסיה למערב אירופה. אז אם החישוב של תעשיית הגז הוא שהעיבוד של הגז הוא 0.5% לשנה, או קצת פחות מ0.5% לשנה, א' זה חישוב שלהם, יכול להיות שהאמת היא בערך פי 10, ודבר שני, יש לנו מה שקורה עכשיו, או בחודשים האחרונים, שהצינור מתפוצץ ונפלט לנו מתאן לאטמוספירה בכמויות מאוד ניכרות. אם אנחנו מסכמים את הנושא הזה של הדלקים הפוסיליים, אז אתם יכולים לראות בטבלה הבאה שאנרגיה גרעינית היא לא פופולרית, ולכן אנרגיה גרעינית היא לא תיתן לנו פתרון בנושא הזה של גזי חממה. הדלקים הנוזליים, ה-liquid fuels, נמצאים בעלייה, אנחנו צופים עלייה בין 2020 ל-2050, אותו דבר בגז וגם בפחם. האנרגיה הירוקה נמצאת בקצב עלייה יפה מאוד. היום אפשר לדבר על זה שאנרגיה מתחדשת תורמת 16% ולקראת 2050 זה יהיה 29%. זה יפה מאוד, אבל אתם רואים שהדלקים הפוסיליים יעלו בערך ב-20-25%. למרות העלייה, האנרגיה הירוקה לא יכולה לספק את כל הביקוש שאנחנו צריכים בשביל להניע את הכלכלה העולמית. אם אנחנו מסתכלים על מספר 6, זה התחבורה והתעשייה של התיירות, אז אתם רואים פה קודם כל את התעופה. התעופה קיבלה מכה מאוד חזקה בנושא הזה של הקורונה, ואתם רואים פה את הירידה של התעופה בקורונה. התחזיות של התעופה הן שיהיה גידול בין 2.5% ל-4% לשנה בביקוש לתעופה. אתם רואים שמיד שיצאנו מהקורונה, הביקושים התחילו לעלות והתורים הלכו וגדלו, וחברות התעופה מגיבות בהתאם. אז אם יש לנו היום משהו כמו 23,000 מטוסים גדולים, ב-2050 המספר הזה יגדל פי שניים. זאת אומרת, יהיה לנו בערך 46,000 מטוסים גדולים, שרוב הגידול זה מטוסים חדשים. זאת אומרת, תעשיית התעופה היום בבת אחת הביקוש למטוסים גדל, וגם בואינג וגם איירבאס לא מסוגלים אפילו לעמוד בביקושים שהולכים וגדלים. גורם נוסף שאנחנו צריכים לקחת בחשבון זה ספינות הטיולים. אז אם אתם רואים ספינה כזאת, יש לה גודל של עיר, צורכת חשמל וצורכת אנרגיה כמו עיר. הספינות האלה משתמשות באנרגיות, במקורות האנרגיה הכי זולים שאפשר להשיג, מפני שאין עליהם שום רגולציה, הם יוצאים לים הפתוח, אין עליהם שום רגולציה. כמות האנרגיה שהם משתמשים בה היא גדולה מאוד, כמו שאתם רואים, לעומת הטיטניק, שהייתה הפאר של הכניסה של המאה ה-20, האוניות האלה גדולות בהרבה, ויש לנו היום קרוב ל-200 אוניות כאלה שמסתובבות בים, והביקוש לנושאים האלה, הביקוש לקרוזים, הולך וגדל כל הזמן. אם אנחנו מסתכלים על העלייה בביקוש לקרוזים, אז אתם רואים שמ-1990 היה לנו בערך 4 מיליון נוסעים,
היום יש לנו, או לפני הקורונה הגיעו ל-27 מיליון נוסעים בקרוזים, יש ירידה פה מאוד חזקה בנושא הזה שבקורונה, אבל אחרי הקורונה ישנה התאוששות, וכל התעשייה הזאת היא צופה עתיד מאוד, מאוד ורוד, מפני שכמות הכסף החופשי שנמצא, וזו דוגמה של כסף חופשי שנמצא אצל אזרחי ארצות הברית, כסף חופשי זה אנשים שיש להם למעלה ממיליון דולר שהם יכולים להוציא אותו בצורה, הייתי אומר, שזה לא כסף שהוא צמוד לרכוש, כסף חופשי, ואתם רואים שהמספרים האלה הולכים וגדלים, ומשנת 2008 עד 2020, מספר האנשים, או מספר בתי אב, הכפיל את עצמו בכאלה שיש להם כסף, והם לא אנשים, לא יושבים בבית וסופרים את הכסף, הם כמובן רוצים לנצל אותו, ואחד הדברים שמניע את כל התעשייה הזאת, זה התיירות. אותו דבר לגבי מטענים, הביקושים הולכים ועולים, אנחנו בונים יותר, קונים יותר, מזמינים יותר, וכל הדברים האלה גורמים לעלייה בהובלת מטענים, או עלייה כמובן בהובלה של נפט, אנחנו בונים מכליות נפט יותר ויותר גדולות, ואנחנו צריכים להסתכל על קבוצה נוספת, זו קבוצה של אנשים שיש להם הרבה כסף, או האוליגרכים, המספר של האוליגרכים עלה מפחות מ-500 בתחילת המאה ה-21, הוא עלה היום למשהו קרוב ל-3,000. כמות הכסף שהייתה להם, הכסף החופשי, עלתה והגיעה ל-14 טריליון דולר. עכשיו האוליגרכים האלה לא יושבים בבית ומסתכלים בטלוויזיה, אלא פשוט הם מנצלים את היכולות שלהם על ידי זה שהם, יש להם נוסעים בין הריזורטים, יש להם יכטות ומטוסים פרטיים, וכל הדבר הזה ביחד גורם לכך שהפוטפרינט, הערכה היא שכל פוטפרינט של כל אוליגרך שווה ל-10/5 אנשים רגילים. זאת אומרת, כל אוליגרך גורם לפליטות לאטמוספירה כמו 100,000 אנשים. אז תעשו חשבון 3,000 כפול 100,000, תראו שאנחנו מגיעים למספרים מאוד מאוד גבוהים, וזה פשוט מאוד, מפני שלאנשים יש הרבה כסף, הם רוצים לנצל אותו, וכל ניצול כזה גורם כמובן לפגיעה מאוד משמעותית בסביבה. וכמובן שאנחנו צריכים יותר, יש יותר משאבים, צריך לשנע אותם, צריך יותר מכוניות, המכוניות האלה בכל מקרה דורשות אנרגיה, גם אם זה חשמל או גם אם זה אנרגיה אחרת, ושוב, אנחנו מדברים על עוד גורם שמגדיל את הפליטות לאטמוספירה. משהו שקשה לדבר עליו, זה התרומה של תעשיית המזון. תעשיית המזון היא תעשייה שהיא מאוד מזהמת. ואנחנו מסתכלים אפילו בגידול של, במקרה הזה של גרעינים. אנחנו מדברים על סוכר, תירס, אורז, חיטה, תפוחי אדמה, סויה וכל הדברים האחרים, ואתם יכולים לראות שמשנת 2000 עד שנת 2018 אנחנו רואים עלייה של 50% בייצור של גרעינים. זאת אומרת, הביקוש, אנחנו צריכים להכיל יותר אנשים, יש ביקוש של גרעינים. הגרעינים, חוץ מזה שכל התופעות של החקלאות גורמות לדורשות הרבה מאוד אנרגיה, הייצור של הגרעינים זה המקור העיקרי של תת תחמוצת החנקן, ה-N2 או... מעבר לזה, יש לנו תעשייה עוד יותר מזיקה, וזו תעשייה של בעלי החיים, כאשר התרומה של הקאטל, של הביף, היא הכי גדולה. זאת אומרת, הפרות תורמות הפרות, ודומיהם תורמים הכי הרבה. גם המקורות האחרים של בשר תורמים, וכנראה שהביקוש לא הולך לרדת. אנשים לא עוברים, כנראה לא עוברים בעתיד הקרוב מסטייקים לטופו. כנראה לא נראה בעתיד הקרוב, אתם רואים שכל אחד מהמקורות האלה תורם, אבל העיקר זה במיוחד תעשיית הבקר. התרומה של הבקר זה, כמו שאתם רואים, בעיקר זה למתאן, המתאן נפלט כתוצאה מעיכול, מערכת העיכול של בעלי החיים, וחלק מה... פסולת של בעלי החיים, אלה שני הגורמים העיקריים שתורמים למתאן. יש לנו תרומה נוספת גם ל-N2O,
וכמו שאתם רואים, יש פה את כל המעגל הזה, הגידול כמובן דורש אנרגיה, אבל כמו שאתם רואים, הפליטה של CO2 יחסית לאנרגיה, יחסית לתרומה של, של המתאן ושל תת תחמוצת החנקן, היא יחסית, יחסית קטנה. וכמו ש, כמו שדיברנו קודם, יש לנו עלייה באוכלוסייה, בגלל שיש לנו עלייה באוכלוסייה, יש עלייה בביקוש, אבל הביקוש או האספקה של מוצרי בשר עולה בהרבה על הגידול של האוכלוסייה. כמו שאתם רואים, הגידול הוא כמעט כפול בביקוש, וזה כמובן כתוצאה מהעלייה שיש לנו ביכולת של האנשים, העלייה של התוצר לנפש. כן, יש לנו פה עוד דוגמה, כמה אנחנו מגבילים את תצרוכת הבשר. אנחנו רואים שעד 2030 תצרוכת הבשר לעומת 1990 היא תהיה כמעט כפולה עם כל מה שמשתמע מעלייה בתצרוכת הבשר. וכמובן, זאת הערכה של, דווקא זה גרף שנלקח מהערכה של ברזיל, שהם רוצים להיות המספר אחד בייצור בקר לשיווק בעולם, ואתם רואים את האדום, נדמה לי שזה הברזיל, והעלייה שצפויה משנת 2000 עד שנת 2030 היא גם כן הכפלה של כמות מוצרי הבשר, בשר בעיקר, בשר בקר, היא כפולה. מספר 8 זה תעשיית הבנייה. תעשיית הבנייה, קודם כל היא צריכה שלושה דברים. הדבר הראשון שאנחנו צריכים זה פלדה. אז אם אתם רואים שכמות הפלדה, כמות הפלדה שיוצרה בעולם בשנת 1990 או 1988, שאמרתי לכם שזה הרפרנס שאנחנו מדברים עליו, הייתה בערך 800 מיליון טון. כמות הפלדה שמיוצרת היום היא יותר מ-2000 מיליון טון. הפלדה זה כמובן המרכיב העיקרי של הפלדה זה ברזל. את הברזל אנחנו קוראים במחצבים. כל המחצבים של הברזל מצויים בצורה של מלחים. וההפקה של הפלדה נעשית קודם כל על ידי שאנחנו לוקחים את המלחים, אם זה קרבונטים, סיליקטים, סולפטים וכולי. אבל הדבר המשותף הוא שאנחנו לוקחים אותם, מכניסים אותם לכבשן, מעלים את הטמפרטורה לטמפרטורה מאוד גבוהה, ואז תרכובות הברזל הופכות לתחמוצת ברזל. את התחמוצת ברזל אנחנו מחזרים, והמחזר הכי נחמד, הכי טוב, הכי זול שיש לנו בסביבה זה פחם. אז אנחנו משתמשים בפחם בשביל לחזר את הברזל. על כל שני אטומים של פחם אנחנו מקבלים מולקולה אחת של CO2. לפחות, עכשיו זה עם ברזל בדרגת חמצון 2, עם הברזל בדרגת חמצון 3 זה יותר, ולא לקחנו בחשבון את כל האנרגיה שאנחנו השתמשנו בכבשנים בשביל לחמם את האופרה, בכדי להגיע לטמפרטורה שבה הברזל נהפך לתחמוצת ברזל. כן, השימושים הם כמובן, אנחנו בונים אוניות יותר גדולות, אם זה מכליות נפט, אם זה אוניות של מכולות, אוניות נוסעים, וכמובן נוסעות מטוסים. כל התעשייה הזאת היא כמובן משגשגת, והיא כל הזמן דורשת יותר ויותר פלדה. וכמובן שאם אנחנו מסתכלים מי הם יצרני הפלדה, אתם רואים שכל העולם זה נמצא למטה בגרף התחתון, זה הסך הכל, זה הגרף העליון, ובאמצע מי מככב? הסינים. הסינים מייצרים יותר מ-50% מהפלדה העולמית. אין שום סיבה להאמין שהסינים יורידו את כמויות הייצור שלהם כל זמן שיש ביקוש. אם אנחנו עוברים למרכיב השלישי שצריך לתעשיית הבנייה, זה המלט. תעשיית המלט היא שוב פעם עולה בגלל הביקוש, כמו שאמרנו, אנחנו יותר אנשים, אנחנו צריכים לספק יותר בתים, אנחנו משפצים את הכבישים שלנו, ותעשיית המלט הגיעה ל-4,000 מיליון טון לשנה, כאשר אנחנו צריכים לזכור שכל טון של מלט שאנחנו מייצרים פולט 600 ומשהו גרם של CO2, כי תעשיית המלט היא בעצם מבוססת על זה שאנחנו לוקחים אבן גיר, ובשלב הראשון הופכים אותה לאבן סיד. זאת אומרת, מקלציום קרבונט עוברים לקלציום אוקסיד, וזה מיד
פולט לנו לאטמוספירה, וזה לא כולל את האנרגיה שאנחנו משקיעים בכבשנים. כן, כמובן שהשימושים הם מחלפים ובניות, ואם אנחנו מסתכלים מי מוביל בתעשיית המלט, כל המלט מגיע היום מסין. הדבר השלישי שאנחנו צריכים לבנייה זה זכוכית. וכמו שאתם רואים, מ-2018 עד 2028 יש לנו עלייה בביקוש לזכוכית, לפי גודל הבר, אין בו את כל המספרים, אבל אתם רואים שאנחנו, הביקוש לזכוכית כמעט הכפיל את עצמו. היום, כמו שאתם בוודאי רואים, הרבה מאוד בונים את המגדלים, המגדלים בונים אותם מהר מאוד, כל האנשים רוצים שזה יהיה עם הרבה נוף, וכל המגדלים האלה מאופיינים על ידי חלונות גדולים, זה גם מאיץ את קצב הבנייה, ואנחנו רואים את כל המגדלים האלה. אנחנו רוצים שלא ישתמשו בפלסטיק, ולכן יותר ויותר אנחנו עוברים לזכוכית. זכוכית צריך לייצר בקבוקים, וכולם מתמחזרים. וכמובן הפאנלים הסולאריים שהם מבוססים גם כן על תעשיית הזכוכית. סך הכל, כמו שאתם רואים, מי מוביל את תעשיית הזכוכית, מי מוביל את הייצור של פלט גלאס, זה כמובן הסינים, שזה למעלה מ-50% מהזכוכית מגיע מסין. עכשיו, מה שרציתי להראות פה זה משהו שקורה ממש בשכנות שלנו, וזה בסעודיה, לא רחוק מאילת. יש בסעודיה יורש עצר MBS, שהוא מגלומן גדול, הבחור בן 37, אולי 37 וחצי, והוא החליט שהוא פרעה המודרני. והוא רוצה להקים לעצמו מונומנט שיזכרו אותו, כמו שזוכרים את הפירמידות של המצרים. ולכן, בעיר הזאת שהיום מתפתחת ממש בגבול ים סוף, יש לו פרויקט שנקרא The Line, הקו. הפרויקט הזה הוא פרויקט של מבנה אחד ארוך באורך של 170 קילומטר, בגובה של 500 מטר וברוחב של, בגובה של 500 מטר, ברוחב של 200 מטר, והפרויקט הזה מתוקצב נכון לעכשיו בטריליון דולר. מתוקצב פי שלוש מכל הכסף שהקונגרס האמריקאי אישר לחמש שנים לתוכניות למניעת התחממות. כמובן שאנחנו צריכים פה הרבה כסף. לא רק הרבה כסף, לאן הכסף הולך? אז רוב הכסף הולך לקנות, או חלק גדול מהכסף הולך לגלות מלט, זכוכית ופלדה, וכמובן שיבואו לפה אוניות סיניות כל יום שיפרקו מלט, פלדה וזכוכית, ואחרי זה יביאו לפה מאות אלפים של עבדים, מהודו, מפקיסטן, מבנגלדש, מנפאל, שיבנו את המוניומנט הזה, שהוא מקווה שתוך 30 שנה הוא יהיה מושלם. כמובן פוטפרינט של המונומנט הזה תהיה שקולה כנגד הרבה מאוד מקורות אחרים של פליטות לאטמוספירה. מספר 9 זה תעשיית הטקסטיל, או הפאשן אינדסטרי, וכל מי שהיה באפריקה, אולי אנחנו קצת, אני קצת יותר מבוגר, והייתי באפריקה לפני הרבה שנים, ותמיד היינו רואים את התמונה הזאת שהאפריקאים מבושים בבגדים מסורתיים שמיוצרים באפריקה, וזה הצבעוניות של הבגדים שאנחנו רואים, בעצם הלבוש העיקרי שהשתמשו בו בשנים עברו. מה שקורה בשנים האחרונות זה הדבר הזה, שאנשים קונים בגדים, לובשים אותם פעמיים שלוש, הם נמצאים בארון שנתיים שלוש, אין לנו מקום יותר בארון, אנחנו תורמים אותם, וכל הבגדים האלה עוברים לאפריקה. וכאן אתם רואים אפילו הילדים האפריקאים, אפילו, תשימו לב טוב על התמונה, אפילו לובשים בגדים של נייקי, עם הסמל של נייקי. פשוט מה שקורה זה בכל העולם יש מחסנים שאנחנו אורזים את הבגדים, שולחים אותם לאפריקה, ואפריקה כל התלבשות הססגוניות הולכות ונעלמות. אז זה אולי קצת כואב מבחינה תרבותית, אבל באופן מעשי, תעשיית הפאשן אינדסטרי, תעשיית ההלבשה, היא תורמת 10% בנושא הזה של גזי חממה. החל מהייצור של הכותנה, כלה בעיבוד של הכותנה, והתפירה וכל הדברים שקשורים בדבר הזה, ונוסף לכך היא דורשת כמויות מאוד גדולות של מים.
הציפייה היא שהתעשייה הזאת תלך ותגדל לפחות ב-50% עד שנת 2030. טוב, עד כאן דיברנו על 9 גורמים, יש עוד גורמים נוספים שאני מדבר עליהם, בכלל כל התעשייה של מתכות שהיא מבוססת משהו בדומה לתעשייה של הברזל, מאחר שהמתכות נמצאות בצורה של מלאכים, אנחנו צריכים לחזר אותם, המחזר העיקרי זה פחם או פחמן, ולכן כל התעשייה הזאת יש לה תרומה נוספת. יש לנו תעשיות אחרות, כמו למשל הפצלי השמן שאנחנו צריכים להוציא אותם וזה לא דורש אנרגיה, הייצור של בטריות, הייצור של פאנלים סולאריים, במיוחד מה שלא נלקח הרבה פעמים בחשבון זה כל התעשייה הזאת של האיירספייס והמיליטרים, זאת אומרת אלה תעשיות שדורשות הרבה מאוד אנרגיה, תעופה וחלל, תעשיית הנייר וכמובן הפסולת החקלאית, על כל הדברים האלה אנחנו בכלל לא לקחנו בחשבון. והדבר העשירי זה מעבר ליכולת שלנו, ממש דברים שאנחנו לא יכולים לשלוט בהם. הדבר הראשון זה שריפות יער. אז אם אתם רואים את הגרף הזה, שריפות היער בארצות הברית, דוגמה של ארצות הברית, עולות בקצב של 5% לשנה. כל שנה יש לנו 5% יותר שריפות. ההערכה היא שהפליטות האלה גורמות משהו קרוב ל-2 מיליארד טונות של CO2 לאטמוספירה, ומחסלות שטחים הרבה הרבה יותר גדולים. הנזקים האלה כמובן קשורים לנושא הזה, או באופן ישיר או באופן עקיף לנושא הזה של ההתחממות, טמפרטורות יותר גבוהות, שינוי האקלים, יש לנו יותר שריפות, וכמובן התרומה הזאת היא דברים שהם נמצאים מעבר לשליטה שלנו. ודבר נוסף זה בני האדם. ופה יש ויכוח, אבל העובדה היא עובדה. אנחנו, כל בן אדם פולט בערך קילו אחד של CO2 ליום. אם אתם מחברים את זה וכופלים את זה במספר האנשים ובמספר הימים של השנה, אתם רואים שהפליטה של בני אדם מגיעה למשהו כמו 2.8 ג'יגטון של CO2 רק מהפליטה של בני אדם, לא נדבר על בעלי חיים אחרים. התחזית היא, לפי הגידול של האוכלוסייה, שזה יגיע ל3.5 ג'יגטון בשנת 2050. טוב, אז זה היה הבשורות הפחות מסמכות, ועכשיו אנחנו ננסה לסכן איפה העתיד. אני יודע שהעתיד לא כל כך בהיר היום, מכל מיני סיבות, אבל מה שאנחנו יכולים לראות זה שאם אנחנו היינו באמת ילדים טובים והיינו עושים את כל מה שהומלץ על ידי ה-IPCC, היינו היום עומדים על זה שלקראת סוף המאה תהיה התחממות של 2 מעלות. אם אנחנו נעשה כל מיני דברים לפי ההמלצות של ה-IPCC, אנחנו עשויים להגיע רק להתחממות של 3.5 מעלות, ואם אנחנו נעשה business as usual, וכמו שאתם רואים, הסינים וההודים לא כל כך מקשיבים לנו, מה שצפוי זה שתהיה התחממות של 4.5 מעלות עד סוף המאה ה-21. והמסקנה, שגם אם אנחנו נעשה את כל מה שאומרים לנו, אנחנו עדיין צריכים לשלם על הפשעים של העבר. זאת אומרת, כל מה שעשינו, ועדיין צריך לשלם את המחיר. ואם אנחנו לא נעשה שום דבר, אז אני הראיתי לכם בדיוק מה צופה לנו העתיד. ובעצם זה כל מה שרציתי להגיד, אולי נסיים בנימה אופטימית, אז תודה רבה לכם על ההקשבה, ואני אשמח לענות על שאלות אם יהיו. אני לא סיכמתי את הכל, אבל זה יותר מ-90 אחוז. תלוי גם איך אתה סופר. יש ויכוח אם לספור את הפליטה של בני אדם. יש ויכוח על זה, כי בעצם זה מגדיל מצד אחד את הפליטה של ה-CO2, ומצד שני אולי חלק מזה לפחות קטן בזה שכל הצמחייה וכל החקלאות שאנחנו מגדלים זה בעצם קרבוהידרטים. אבל בסופו של דבר CO2 שנפלט מאנשים זה כמו CO2 שנפלט ממכוניות.